תראו את הנוף המדהים הזה, אימאלה ואבאלה, וואו, תראו את הים! גבירותיי ורבותיי, קבלו במחיאות כפיים סוערות את חיים הנב המלך! שלום לכולם, אני מתרגש להיות פה איתך. מלך ההוגות שלנו. האמת שממש בקרוב היום הולדת שלי, ביום שבת הקרובה. אני סופר מתרגשת, וכמו שאתם יודעים, תמיד שיש לי יום הולדת, אז כזה חיים נרתם להכין את ההוגה. והפעם חשבנו על רעיון מגניב. נכון. שבוא נכין את העוגת יום הולדת שלי ביחד. זה עוד לא עשינו. נכון. וגם חשבנו על קונספט שאני עוד לא עשיתי. נכון. למרות שכן עשינו סרטון, אני אשים לכם קישור בטבת מדע למטה, שהכנו ביחד קינוחים. נכון. שימי אפילו פה איזה קטע. כן? כזה, כן, זה היה בול לפני שנה, נכון? כן, אולי טיפה יותר. וסיימנו. נשים בצורה כזאת. עשינו כאן צלחת קינוחים. אפשר להגיש את זה באמת בימי הולדת. סתם עם חברים. היה ממש טעים וכיף, ואמרנו, טוב, אנחנו חייבים לצלם עוד ביחד, כי זה פשוט זורם לנו. אני עושה סטורי, תמשיכי. אני לא זזה. הפעם היה לי רעיון מאוד מגניב לעוגה. אמרתי, אני לא רוצה משהו כזה רגיל, לא רגיל, שום דבר אצלך לא רגיל, אבל אני רוצה משהו שבאמת יתאים לי, משהו סוג של הגשמת חלום ילדות, כמו שאתם יודעים, אני חולה על ברץ, ותמיד בתור ילדה רציתי עוגה שתהיה קשורה למשהו שאני אוהב. אני אוהבת את אמא שלי, אוהבת את העוגות שהיא עשתה לי, אבל רציתי איזה משהו, אתה יודע, מקורי, אז היום אנחנו נגשים את החלום הזה. מגניב לגמרי. כן. אני מחכה כבר להתחיל. יאללה, בוא נתחיל. ייי. זו פעם ראשונה שאני מכינה עוגה בצורה מקצועית, ולא כאילו סתם מתכון באינטרנט, מכינה לעצמי בבית, אז זה טוב שאני... איזה כיף שזה מרגש אותך? כן. אנחנו מתחילים את העוגה שלנו, את העבודה, מהבסיס. יאללה. מה הבסיס שלנו, אפילו לפני שהעוגה נכנסת לתמונה, אנחנו בוחרים משטח שעליו אנחנו ניצור את העוגה. נכון. יש לנו פה שלוש סגנונות של עיצובים. אני בחרתי את העיצובים כי חשבתי ללכת על משהו שהוא בכיוון של ורוד. מה אתם חושבים שהכי יפה? זה אחד, שתיים או שלוש. הבאס הזה שלא נוכל לקבל תשובה עכשיו. אני ממש כאילו רוצה גם ללכת על כיוון של תחלת. זה בדיוק מה שחשבתי. כן. טורקיז, ורוד, זה יפה, זה מתאים. כל מי שבחר בזה, ניצחתם. זה נקרא טפה. זה מדבקה? איזה קטע? יש לי פה את הפלטה, פלטת עץ. אני מדביק את הטפט הזה על הפלטה. והפלטה מוכנה. ייי! עכשיו עוברים לעוגה. תכירו את הבסטי של חיים, המיקסר, שהוא הולך... ליצור לנו את הקצפת, לעיטוף של העוגה. מה שמסביב כאילו. יש את העוגה עצמה, אנחנו הולכים לעטוף אותה בקצפת. מגניב, יאללה. טוב, יש לי פה גלידן. פשוט שמנת בכמויות גדולות שאני קונה, כי אני עובד בכמויות גדולות. אני רוצה שאת גם תעשי משהו. בואו, אני רוצה לעשות משהו. ארבע כוסות של גלידן לתוך המיקסר. אימא לי שאני לא אלכלך. אחת. מעולה. שתיים. אין, את אלופה. אני מלכלכת. אז מה? זהו. הוספנו מים, כמו שאתם רואים. ואני מוסיף עוד טיפה אינסטנט פודינג. בעצם המים טיפה מדללים את זה? כן, זה, הגלידן הוא מרוכז מדי, אנחנו פשוט מדללים את זה עם המים. מהמם. איך קראו לזה? אינסטנט פודינג? אינסטנט פודינג. בשביל מה זה? לייצב את השמנת. מגניב, אוקיי. כן. Okay. את צריכה עכשיו להחליט על צבע. מה אתה אומר, ורוד או טורקיז תכלת כזה? תראי, טורקיז יכול להיות מעניין. נכון, כי ורוד כבר עשית לי. יצרתי צבע טורקיז מירוק וכחול. גאוני. עכשיו כשאני אתחיל את הפעולה של המיקסר, את תוכלי לראות את הצבעים מתערבבים. אופה, וואי. תראו, זה הופך בול לצבע שכאן. זה מוכן. וואו, זה הפך לתפסת. ואנחנו מתחילים לעבוד. זה ממש גדל, אבל... כן. זה פיל את הנפח שלו. כן, ממש הכפיל, תראו מה זה. מה יש לנו כאן? אוקיי, זאת העוגה. העוגה קפואה. בניתי אותה בתוך שקף. אתם רואים את השקף? נכון. איזה קטע. ועכשיו אני אוריד את השקף. מה יש בעוגה? טוב, אז זה עוגת שוקולד. פתחתי אותה לשכבות. שמתי נוטלה. את רואה את ה... כן, יואב. ואת השמנת. אתה יודע שאני אוהבת את זה. ברור שאני יודע. איך שאני קולה בול לטעמך. כן, תמיד. אני קצת מכיר אותך. נכון, נכון. שלוש שנים.
כן, תחת, וואי, מלא זמן. כן. אגב, אפשר להגיד, חיים השתחרר מהצבא. לפני שנה. איך זה מרגיש כבר שנה להיות משוחרר? וואי, זה הכי כיף. נכון? כן. לגמרי. יש לי שקט. לגמרי. אז יאללה, בוא נתחיל, נמשיך. אני מתחיל עם ניתוף ראשוני, שמה זה אומר? תראי, הבאתי לך אפילו את הלקיקנים, ואותם בנים. אימא. טוב, תראי. אני עושה עיטוף פירורים. לקחתי קצת מהשמנת, ואני מתחיל לעטוף את העוגה בשכבה מאוד דקה. יואו. עכשיו, אתם רואים שיש פה מלא פירורים, שאם הייתי כבר מתחיל את העיטוף, היו רואים את בתוך העיטוף את כל הפירורים האלה. אה. עכשיו אני רק מדביק אותם לעוגה. איזה מגניב לראות את התהליך. זה מגניב. זה גם גאוני שהוא כאילו מסובב את זה, ואז זה גם יוצא יותר חלק. נכון. עכשיו שימו לב. וואי, חכם. זה הקלף שלי. רגע, אני מרכז את העוגה. איתו, אתה כאילו מיישר את זה. כן. יואו. חכי, עוד לא הגענו לרגע השיא. טוב, מיכל, מה שאני עושה עכשיו, אני פותח שקית זירוף ומכניס את השמנת לבפנים. וואו, בא לי את כל זה לבטן. אני מתחיל ליצור נחשים מסביב לעוגה. אני אגזור פה, ואני מתחיל ליצור נחשים. מגניב. מסביב לעוגה. עכשיו אני עולה נחש על נחש, ואני מוודא שאני נצמד גם לעוגה וגם לנחש התחתון. למה חשוב לוודא את זה? כי אם אני לא אוודא את זה, ייווצרו לי בועות אוויר בעיטוף. ואז שאני אעטוף, שאני ארצה להחליק את העוגה, העוגה לא תהיה חלקה. אנחנו אוחזים ככה. לסובב. מסובבים. את רואה איך אני שם? בין האצבע לאגודל. אני ממש תופס את כל השקית. עם היד. ואז לא צריך עם שתי ידיים לעבוד, כי ביד אחת את חייבת שתסובב את העוגה. לסובב, אוקיי, סבבה, הבנתי. נעשה את זה טוב? מעולה, רק תצמדי להנחש למטה. אוי, סליחה, לא נצמדתי. יהיה לנו בועות? לא, נתקיר. אני מרגישה כאילו אני בקורס קונדיטוריה. וואי, עשיתי גרוע מאוד. לפעם ראשונה זה ממש טוב. טוב, תשמע, אפשר לראות מה אני עשיתי ומה אתה עשית. יואו, יצא לי מכוער. טוב, נראה לי מכאן, אני אתן לך להמשיך, כי זה באמת קטסטרופה. ממש אפשר לשים לב, הנחשים שלמטה זה חיים, ולמעלה זאת אני. אני אעשה לך פה קצת תיקונים. אנחנו עכשיו יותר מתמקדים בעיצוב של העוגה. לגבי העוגה עצמה, אם אתם רוצים איך להכין אותה, אז זה ממש כמו שאני מכינה את זה בבית. מן הסתם יש לו את המתכון הסודי שלו, כמו בבובספוג, שיש מתכון סודי. פשוט תחפשו איך לעשות עוגת שוקולד. עם כמה שכבות, הוא עשה כאן איזה 3-4 שכבות, והוא הוסיף גם קצפת ונוטלה, ומה שבא לכם תוסיפו. ואני סיימתי. עכשיו אני מתחיל את העבודה עם הקלף שלי. יש לי פה קלף, קודם גם השתמשתי בקלף, עכשיו הוא נקי. עכשיו אני ממש מתחיל להחליק את כל הנחשים שיצרתי. מהשאריות פה, אני אעשה מילואים לחורים שיש לי פה. חכם. וואי, זה ממש כמו לצבוע כזה. אני נגיד בן אדם לא מדויק, אז ככה דיוק לא הייתי מצליחה. יש אנשים אבל שממש יש להם יד מיוחדת כזאת, שבטח אתה יודע גם לצייר, נכון? כן. ידעתי. אין, אני גאון. אני יודע לצייר. אני מכניס את הפלטה לתוך המים החמים, ואני מתחיל לעבור על החלק העליון של העוגה. וואי, זה גאוני, זה כאילו חימם את זה. זה מחמם את זה, וזה ממיס כאילו את השכבה העדינה שאנחנו רואים החיצונית. ואז זה הופך לחלק. כן. יואו. וואו, איזה הבדל. כן. איזה כיף שאת ככה מתלהבת. כן. הטריק הזה גאוני, תקשיבו, אם אתם עושים עוגות בבית, תלמדו ממנו. תראו איזה יפה זה. אז יש כאן את הברציות שגדלתי עליהן, ראיתי את הסדרה כמו שאתם יודעים, וגם היו לי את הברציות עצמן. אז כן, יש כאן את יסמין, ג'ייד, קלוי, סשה, ובאמצע שמתי את הפנים שלי, כי אני חיה בסרט שאני ברצית וחלק מהחבורה שלהן, כן, תזרמו איתי. ויש כאן את הלוגו של ברץ, והדבר שהכי מגניב, שזה אכיל. ליטרלי אפשר לאכול את זה. אז חיים עכשיו, בעזרת ה... זה כמו סכין. יפנית זאת סכין, טפטים. ואז אתה בעצם חותך
ביחד איתה, לפי הצורה, את הבובות, ככה שהן לא יהיו על רקע לבן, הן יהיו ממש כזה כמו פינג. כמו תלת מימד כזה. בדיוק. כאילו, אני כל הזמן אומר PNG. PNG, גם אני קוראת לזה ככה, כן. אגב, ואני אתן לכם ככה טיפ, אם אתם רוצים תמונה בלי רקע מאחור, תחפשו נגיד, לא יודעת מה, אריאנה גרנדה, PNG. תודו לי אחר כך, סתם לא, בטח כולם מכירים את זה. רוצה לראות משהו מגניב? מה? אופה, יפה. אפשר לטעום אותו? באיזה טעם זה? מה זה בעצם? סוכר. בוא נטעם את השאריות, את מה שבעצם לא יהיה על העוגה. בהצלחה. טעים. כן. זה מתוק. אני אוהבת את זה. זה דף סוכר. דף סוכר. פשוט אני אגיד לך. זה טיפה קשה כזה, זה כמו מסטיק. נכון. תראי, חייב שהדף יהיה קצת בסיס. צריך להיות קשה. אני אוכל את דף. בכל זאת, זה עובר בתוך מדפסת. יש לנו בתוך השקית זילוף. מסטיק או שוקולד. זה לא בדיוק שוקולד, זה נקרא צינקאו. זה כמו תחליף לשוקולד. מגניב. שהוא פשוט יותר נוח לעבודה. הוא מתקשה מהר כזה? בדיוק. הבנתי. והוא הולך לשים את זה בעצם על המאחורה של התמונות שלנו, של הדף. ולמה זה, את יודעת? שזה יחזיק את התמונות. שתן בסיס טוב. בדיוק. וככה זה יעמוד ולא ייפול. כי הדף הזה הוא דק ואנחנו צריכים שהוא טיפה יהיה יותר עבה. ככה הוא בעצם מורח על הכל. ממש דקה שתיים זה כבר קשה לגמרי. די, הגיוני. עכשיו, לפני שאני ממשיך הלאה, תוקע פה קיסם, כשזה עוד עדיין לא התייבש. ואז אתה תוקע את זה ככה על העוגה. בדיוק. הצמקה אוכל? סבבה. אז גם את זה אפשר לאכול, חברים. יש לנו כאן שבלונה, שזה שבלונה של אותיות. אז חיים בוחר את האותיות שלי, של השם שלי מיכל. וגם הוא עושה את זה עם הצמקה הזה, כי זה מתייבש מהר. ועכשיו הוא עושה את זה לפי מספר של הגיל שלי. אז 28, ואז אתה פשוט, בגלל שזה גומי, אתה פשוט מוציא את זה. בדיוק. כליל. זה נקרא סיליקון. נכון, סיליקון. אני שם את הלוגו, הלוגו מוכן והתייבש כבר. נכון, זה היה מהיר? כן, ממש מהיר, תוך דקה. מושלם, וואי, זה נדבק מדויק. את הולכת לשים את הברציות. יו, זה מלחיץ. תגיד לי, אבל איפה לשים בדיוק? איפה שנראה לך. כאן באמצע? כן, כאן? לא. לא, פה באמצע. שלוש, ארבע, ו... שמאלה הלב שלי. יו, אימא, אימא, אימא. וואו. יו! זה נדיר! וואי! יש לי באמת התרגשות בלב עכשיו, רק מלראות את זה. טאדאם! ברץ! עם החוש לאופנה! סתם. האמת שאני מאוד אוהבת את ברץ, כי הן מייצגות חברות אמת. ואני מאוד מאמינה בחברות אמת. תהיו חברים! מיכל, האותיות מוכנות. הוצאנו אותה מהשבלונות, מה שאני עושה עכשיו אני לוקח מכחול וצובע בצבע זהב. וזה זהב אכיל? זה זהב אכיל. תראי איזה יופי. וואי, זה מהמם! יואו, זה ממש מבריק כזה. באיזה טעם הזהב? ניטרלי, אין לו טעם. איזה יפה זה זהב. זה לגמרי משדרג. מה אתם יותר אוהבים? כסף או זהב? מה אתה יותר אוהב? זהב. האמת שכאילו יש לי תקופות, פעם יותר אהבתי זהב, היום אני יותר אוהבת כסף. זה את... גם תלוי. נכון. כאילו תלוי בסיטואציה, בעיצוב. נכון. במקרה שלנו. נגיד על עוגה לא הייתי רוצה כסף, הייתי רוצה זהב. אבל נגיד תכשיטים, טוב האמת שזה זהב, אבל זה כסף. אני שם עכשיו את הספרות שלך. יאו, אימא. רגע, נזיז אותו. אני בת 82! סתם. 28, עוד לא 82, בעזרת השם יום אחד. תשימי לב שיש לי כמו פינצטה כזאת שעוזרת לי. כן. לסדר את האותיות על העוגה. חכם. ככה שלא תלכלך ותהיה מדויק יותר. נכון. אנשים תשתמשו בפינצטה כדי לשים את הדברים הקטנים האלה. צריך להיות ממש זהירים. וזאת ההזדמנות שלי דרך אגב להזמין אתכם, שאם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים... אתה לא יודע? לא. חשבתי שתדע. להירשם לערוץ ולהפעיל את ה... פעמון. יפה. ולפרגן ב... לייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו... עוגה. מהמם. אין עליך, יוטיובר. אין עליי. אגב, יש לו ערוץ, אני אשים לכם גם קישור. ותעלה עוד סרטונים מתוק. חייב לעלות. אז יאללה, עברנו לסוכריות. טוב, מיכל, יש לך פה מבחר. וואה. רק תבחרי לי, מה בא לך לקשת? מה אתה אומר, איזה סוכריות? אני הייתי הולך על זה. כן, אני גם חושבת, כן. האמת. כן?
כאילו זה... פחות אלה, נכון? כן, זה יותר מדי כזה צועק, נכון. זה צבעוני מדי, זה נראה לי בלה, אבל הוורוד העדין הזה סופר יפה ונראה לי הוא יתאים לעוגה. אהבתי שהעוגה גם בוגרת, ומצד שני משלבת כאילו שתי עולמות. כן, עולם גם... עולם בוגר ועולם כאילו... צעיר. צעיר. אז אני אקשת ביחד איתך. אני רוצה לצפות את החלק התחתון בסוכריות. ממש להדביק אותם. אוי, זה גאוני. אז אני שמתי את התבנית, שנוכל למחזר את הסוכריות חזרה. כן. עכשיו אני אעשה ניסיון קטן. אני, בעצם אני אעשה את החלק התחתון, את תהיי על החלק העליון. אני ממש לוקח חופן. ומדביק. מדביק למטה. את יודעת מה זה הסוכריות האלה? לא. זה גבישי סוכר בצבע. אה, וואלה, מגניב. האמת זה מאוד חכם למחזר את הסוכריות. כן. ככה אנחנו לא זורקים סתם, בדיוק. אין, ראיתם, הם מחזרים גם באוכל. אני פשוט כל הזמן בבלוגים אומרת להם למחזר. ברור, תמחזרו. טוב, אני קצת מתפרע. יאללה, זרוק. שימי לב. תתפרע, וואו, יאללה, בלגן, אקשן, וואו. יואו. מעניין אם עוד אנשים ירצו אחרי זה את העוגה הזאת. אני בטוח. כן? פה כזה? כן. ככה? וגם נעשה באזור של הברץ עצמן, פה? כן. ממש יש לנו דשא ורוד. את יודעת, מיכל, יש לי גם דפי זהב. וואלה. את מכירה? כן, בטח. אוקיי. אז את רוצה שנשים? יאללה, בוא נשים. יואו, זה מאמן! אימא! את רואה מה אני עושה? כן, הנה הדפי זהב שלנו. מאיפה אפשר לקנות את הדפי זהב האלה? ברוב חנויות האפייה. אה, וואלה, מגניב. תתפסי. ואיפה להדביק? איפה שבא לך. נגיד, פה? כן. אימא. זה נותן לי קצת חיים לעוגה. כן, זה נותן איזה צבע כזה. גם מתאים לזהב של האותיות. יואו, וזה באמת כזה מבריק הזהב. כן, זה ממש מבריק. הדבקנו בצדדים כדורי שוקולד ורודים שיתאימו. אנחנו עכשיו הולכים לשים מקרונים על העוגה שלך. איפה להדביק? פה. פשוט ללחוץ. בדיוק, זהו. זהו. ועוד אחד פה, איך נעשה את זה לכיוון הזה? בדיוק. אוקיי, לוחצת טיפה. אחד פה. ימי! אימאלה, זה מושלם. אני עכשיו נותן את הטאצ' הסופי. אנחנו לוקחים בעצם את הצבע זהב, וככה כזה עושים לו שליחט. שליחטה. צובעים בקטנה, שיהיה לזה טאצ' כזה, שזה יהיה קשור לזהב שיש באותיות שלנו. את אוהבת? מאוד. עוגה עם סטייל. וואו, וואו. העוגה שלנו מוכנה, זהו. אתם מוזמנים גם להכין משהו כזה, או טיפה אחרת. אני אשמח לראות את העבודות שלכם. כן, תתייגו אותנו באינסטגרם, שנראה. ותשתמשו בטריקים שהראינו. או יותר נכון אתה, כי אני לא הכרתי שום דבר. בואו נעשה טאמנייל. אז איזה מקובל, כל הזמן מתקשרים אליו. אז שמנו את העוגה במקפיא כדי שככה היא תקפה טוב והיא לא תימס לנו, ואז אחרי כמה שעות היא תהיה מוכנה וככה היא תוכל לשבת יציב ואז אני אוכל לאכול אותה. אני בהזדמנות זאת רוצה להגיד לך תודה רבה. תודה לך. ויאללה, אנחנו צריכים לעשות עוד משהו. אני, יש לי ליין קינוחים חדש. נכון. אז יש לי תמי, את חייבת לטעום. אז יאללה. ועכשיו אני אביא לך אותם. יאללה! בוא נטעם. אני שומעת קינוחים, אני בפנים. תכלס באתי בשביל הקינוחים, סתם. יואו, ימי. אוקיי, את מוכנה? כן. וואו, יותר מדי מוכנה. נולדתי מוכנה. מה זה הקינוח הזה? עוגה אישית. זה שלוש שכבות של שוקולד, מריר, חלב ולבן. אוקיי. זה נקרא טריקולד. טריקולד. אז בעצם אני מקלפת את השכבה הזאת. יואו, אימא. מיכל תואמת את הקינוחים החדשים שלי. מחכה לזה. אני מאה, אבל לא הבאתי לך כפית. כן, אני אוכל עם הידיים, זה יותר כיף. סתם. יאללה. בבקשה, זה שלך, קדימה. מתרגשת. והיא גם מתעדת את הכל. וואה, יו יו יו. נו, דרובה, דרובה, דרובה. אימא לב ואבא לב. נכון? וואו, זה מדהים, זה שלמות. גן עדן בפה. ככה אני אוהבת להגיד. אני יכולה לקיים את זה? ברור. סבבה, מוודא. זה שכבות של אלפה חורס, עם קוקוס, במוס ריבת חלב. אני מתרגשת.
וואו. נכון. אני חושבת שאני יותר אוהבת את זה אפילו. שמח. שניהם טעימים, אבל זה וואו. זהו, זה עשה לי את היום. גם הפחות טעים. מסיבת קינוחים. קחו ביס בתיאבון. תגידו לי איך היה, סתם. האמת שאני רוצה מתישהו לצלם ולוג שאני מנסה להכין קינוחים כאלה, שהם ממש כאילו מושקעים. תגידו לי אם זה יעניין אתכם. טוב, די. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it.